אפרוחים, נכון. שתיים. שלוש. שש. ארבע. ארבע. חמש. שש. שש. יופי, מימי, שש ביצים. שש. ביצים. את רוצה לסובב את האפרוח? לא. אוי. נפל. נפל. אוי. נפל. נפל. לא נורא. רוצה שישתובב? לאיזה כיוון? לאיזה כיוון שישתובב? שישב ככה? איפה? שגם הוא ישתובב? יש כאלה שלא יכולים להשתובב. אקס. אקס. אקס, נכון. שש. חמש. שש. ארבע. שלוש. שתיים. אחת. שלוש.